שסגד ליופייך שנתן את הכל בשבילך ושברת את ליבו בלכתך זה אני טוב, בוא נצלצל לאייל בוא נגיד לו שיהיה במזל יוסטון הרובל טוב, מותק, אני ברגע זה חותמת על הזמנת העבודה 40,000 פריחות של האלבום זה אני כשאייל גולן בעיצומו של סיבוב הופעות ברחבי ארצות הברית, רונית ארבל, היחצנית ומנהלת הקריירה שלו, מנצחת על הדפסת התקליט החדש. במילים חדות כמו חרב, ודמעות זולגות בלי הרף, בתוכי לא האמנתי שפתאום תלכי. במשך חצי שנה ליווינו עוד שלב בביסוסו של מותג העל הישראלי, אייל גולן. בית ריק, כמה קר לי, אלוהים את חסרה לי, מדמיין אותך בחושך ורועד מכל. הפגשנו איתו לראשונה באולפן ההקלטות רק ימים ספורים, אחרי שהזוגיות המתוקשרת שלו הסתיימה, אמנם בחיבוקים, על מדרגות הרבנות. בואי אליי, תני לי נסיקה על השפתיים יפי יופה, בואי נעוף הלילה למה התגרשתי? כי זה נגמר מה נגמר? אהבה? אני חושב שכל מערכת יעשים אהבה נגמר בסופו של דבר נשאר הרגל, עזבי אבל... גם ההרגל נגמר. הקשבתי ככה למילים של השירים, והשיר הזה זה כבר על הנקסט שלך. שאלה טובה, שאלה טובה. לא, אבל הבעיה פה שזה צמוד עליי, המכנס הזה. ואני עליתי למשקל שבוע שעבר ו... שקלתי 80, חשבתי שמשהו לא בסדר במשקל. כמה ימים אחרי ההקלטות אנחנו פוגשים את אייל גולן בצילומים לעטיפת התקליט. אולי זה בגלל הקילוגרמים העודפים, אבל נראה שקשה לו לעמוד בטמפרמנט של האישה שכל הזמן לצידו. גדול, איזה תסריט! מה? גדול. תגידי לי. ציון, מאפיונר סטייל הסנדק, יושב במשרד המפואר שלו, מבואס על הפרידה, אם אני מפריע תגידו לי, מבואס על הפרידה מהחברה שלו. אהובתו, יענו. שניים מהשומרים שלו נכנסים פנימה במבט רציני, הם לא חושבים. לא, לא, מה מהתחלה? מהר את עושה את זה, נו. ציון. כן. מאפיונר סטייל הסנדק יושב במשרד המפואר שלו מבואס על הפרידה מהחברה שלו, אהובתו. אלוהים, את חסרה לי, מדמיין אותך בחושך ורועד מכל. ציון ממשיך לנסוע. מחנה את המכונית, מוציא משהו מהתא כפפות ויוצא מהמכונית. שומע? ציון ממשיך לנסוע, מחנה את המכונית, מוציא משהו מהתא כפפות ויוצא מהמכונית. זה אני, האחד שסגד ליופייך, שנתן את הכל בשבילך, ושברת את ליבו מלכתך. זה אני. תסריט פצצה, אפשר לעשות צילומים. מה אתה אומר, אייל? על מה? מה זה ציון? על הסרט שיקרה לך. מצוין. העיקר שאני לא משתתף לך, יאללה. למה? מה למה? כי אין לי כוח לזה. איך זה הולך ביניכם? אם זה בהתייעצות, זה לא. זה לא, זה כבר מזמן יושב בעולם של... אמון מוחלט בדרך. קראת לו את התסריט, הוא לא שמע מילה ממה שקראת לו באותו רגע, ואת השארת אותו. כן. בדבר אחד, רונית ארבל קצת פחות מבינה. בשירים. יש הרבה פעמים שאני מגיעה לאולפן, והוא משמיע לי שיר, ואני אומרת לו. הוא אומר לי, זה הפרצוף שאני צריך לדעת שזה שלאגר. זה הצד הגרוע שלה. היא חשבה שלוחמת זה שיר גרוע. עוזר אותך מולי בכלל, היא חשבה שזה שיר שאין מצב שהוא יצליח. וגם השיר החדש זה אני, את יודעת, היא לא התלהבה ממנו בלשון המעטה.
בכדי להבין את המצב שבו נמצא גולן היום, הנה תקציר האירועים למי שבמקרה לא היה בארץ ב-15 השנים האחרונות. אייל גולן, לשעבר ביטון, זמר מועדונים מזרחי, צמח מאפס בעזרת מי שהיה האב הרוחני שלו, האמרגן ישי בן צור. במשך כעשור כבש הצמד את אוזנו של הציבור הישראלי, ואייל התברג כאחד הזמרים המובילים בארץ אל לב ליבו של המיינסטרים. לפני כ3 שנים התפרקה החבילה הזו של בן צור את גולן בקולות צורמים. את הפרידה ליוו תביעות הדדיות, ואייל גולן, שנשאר בלי זכויות על שיריו, החליט לפתוח חברת הפקה והתחיל לנהל את עצמו. היו אנשים שחשבו שאני לא אצליח, שאני לא... פשוט אני אתרסק. ואני שמח שעניתי קודם כל לעצמי. יש לנו את זה. האלבום שאנחנו מלווים את צאתו הוא כבר השלישי שגולן למעשה יוצר לבד. כחודש אחרי צילומי עטיפת האלבום פרצה המלחמה בעזה. אל תחנות הרדיו שוחרר עוד סינגל מאלבומו המתבשל של גולן. היזהר מים סוער ואויב שמסתער. לנצח בני זכה לאינספור השמעות לאורך הלחימה, אך דווקא על ההברקה הזו לא חתום אייל גולן. רונית באה אליי, אמרה לי, תשמע, יאללה, זה הזמן לעשות, להוציא את השיר הזה. זה היה שבוע אחרי שיפיופה יצא, זה סיכון שהם לא יודע כמה זמרים יקרו שהם הוציאו סינגל לרדיו, ואחרי שבוע הם הולכים להוציא סינגל על הסינגל. זאת אומרת, לתרוק את הסינגל ההוא הצידה. וזה הצליח. האם בתקופת מלחמה תפקידו של האומן הוא לא להביע מחאה? אני מזכיר לכם את חווה אלברשטיין, את נורית גלרון. זה שאתה צריך להזכיר לנו אותם, זה לא עונה לך על השאלה? מה, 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 מה אני שומע? ליבי חזרה למשחק? יש מצב לעקוד שם? אייל, תן לנו רגע. הסתכלתי וזה כאילו מה שאני הייתי אומר. אייל גולן נבחר לרווק הכי נחשק במדינת ישראל על ידי המגזין פנאי פלוס. בוא, באנו לבדוק. אחרי הגירושים מאילנית לוי, אייל גולן נבחר לרווק הכי נחשק על ידי המגזין פנאי פלוס. באנו לראות מה באמת הופך אותו לרווק כל כך נחשק, והאם יותר שווה להיות רווק או גרוש. בגלל האישיות שלו, משהו קצת פרחחי, קצת שובבי, המון חוש הומור. העניין הוא יותר מסר להעביר לגברים של ישראל, שהנה יש כמה דברים שאנחנו אוהבות. כשלא הייתי נשוי, אז הייתי אומר משפט, כמה אתה יכול לאכול סטייק אנטריקוט? אני רוצה לפעמים לאכול פרוסה עם שוקולד גם. כמה? תאכל, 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 תאכל. צא פעם אחת לטעום פרוסה עם שוקולד. כן. לא בטוח שנשות פנאי פלוס זכרו את המשפט הזה כשבחרו בגולן למופת הגבריות החדשה. אפילו הוא קצת מצטער. עשיתי טעות בזה שאמרתי את הדבר הזה. זאת אומרת, הייתי יכול לנסח את זה אחרת, לגמרי. רציתי לסייק אותה זה ויצאתי זה. אז בסדר. אילנית, גם הסטייק וגם השוקולד. את נותנת לי חום, גם בלילה, גם ביום. אצליח, היה רווקות, זה להישאר בבית, לשבת בבית. לראות טלוויזיה, לקרוא ספרים. כן, ספרים. אני בדיוק עכשיו רכשתי לך ספרים חדשים, הסתימשתי. אנחנו דווקא לקחנו ברצינות את עניין הספרים. עמדה היא מולי כמו זרה. מהיום שהתחתנתי, אמרו לי שאני מתגרש. וכמה אתה יכול לשמוע שאתה מתגרש, אתה מתגרש, אתה מתגרש, אתה מתגרש, אתה מתגרש, אתה מתגרש. גם כשאתה לא רצית להתגרש, אתה מתגרש. אז זה מחרחל, שוב פעם, מחרחל ונכנס לתת מודע שלך, ואתה אומר, בוא נה, אולי אני צריך לגרש, לא יודע, אם כולם חכמים, אולי אני טיפש. אז גם אם אתה בריב הכי קטן, אתה אומר, בוא נה, אולי תקשורת צודקת, אני צריך לגרש, אולי, יודעת, בקטנות, בריב קטן, לא הרבתי את הקוס מהסלון. סתם דוגמה. לאורך כל השנים הופיעו ידיעות בעיתונים שרמזו על בגידות של גולן. היה כתוב, זאת, אני רואה, בלונינית ולא עינת לוי. מי זאת הבלונינית שהיית איתה? לא הייתי. אבל לא משנה כמה אני אגיד לא הייתי. לא משנה שאני אגיד כמה לא הייתי, עדיין זה כתוב, ועדיין המשפחה שלה התקשרה אליה, החברו שלה התקשרו אליה, וכולם התקשרו אליה, ואיך את פריירית, ואיך את ככה, ואיך הוא הולך ככה, ואיך הוא הולך ככה, וזה ממלא, ואין מה לעשות. איפה אתה בעצם גר עכשיו, מאז שנפרדתם? אני אצל אמא שלי. יש לך שם פרטיות, אינטימיות? לא. לפעמים כשאתה נשוי, אתה יותר מבוקש מאשר שאתה רווק, דרך אגב. מה זאת אומרת?
עזבי, זה כבר לרעיון אחר. פעם את היית שלי. זה הקו החדש של גולן. עכשיו, אחרי הגירושין, הוא מתאמץ להצטנע. אין לו אף אחת אחרת. ושוב, כל השמועות מופרכות. שהייתה איזו ידיעה ש... שראו אותי עם איזה מישהי במועדון באילת, וישבה לי על הברך, ואני לא יודע מה קשקשו שם. ולטפת לה את השיער. ולטפתי עד השיער. אם כל אחד שאני אומר לה שלום, ולטף לה את השיער, יצטרכו לכתוב על זה בוואלה, יהיה להם שם עמוד של רק ליטופים של אייל גולן. רגע, קודם אני! לא, לא, לא. אחרי זה אני כפר, ואז אני אמצא. לא ברור אם ההכחשות של גולן רציניות, קצת קשה להישאר נאמן כשכל הופעה נשים משליחות עצמן לפניך. וואי, איך אני מתה עליך, אייל גולן! וואי, חולה, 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 חולה. ליווינו את גולן להופעה בחתונה. מה אמרת עוד על הזוג, מה אמר בעצם? כלום. כלום קיסריה. אז אמר שכבש כבר את היכל התרבות ואת קיסריה, עדיין מופיע 20 פעמים בחודש, מתוכן בלא מעט חתונות. שומעים על הסכום שהוא מרוויח, ברור למה. היום 10,000 דולר. 45 דקות. כמה ימים אחרי החתונה, אייל גולן והלהקה נסעו לסיבוב הופעות בארצות הברית. שם, גולן פגש חבר מהעבר. אתה בא למלון אחר כך. אתה מוריד את האישה הבאה אלינו למלון. בוודאי. איך השם שלך? מה השם שלי? פופה. איך השם שלך? בקיצור, כן. גולן ורביבו היו צמודים לאורך כל הערב. אל תיכנס. למה? אתה משאיר איתי פזמון אחד, מה פעם? פזמון אחד. פזמון אחד, מבטיח, בוא. בוא, בוא, בוא. פזמון אחד, בוא. בוא, זה השיר שלנו גם ככה, בוא. רגע, עשי נרשם לקראת סוף ההופעה. עלו עליי הרבה דברים שברי אמת חצה השקרים כן, הם שרים על שמועות, ובמקרה של שניהם, כנראה שרב סרן שמועתי לא תמיד טועה. רביבו יישאר כאן בלוס אנג'לס, וגולן יחזור לארץ, לאלבום חדש, ומן הסתם גם למחזור חדש של שמועות. יפה שלי